צריך כמה שפחות לדבר. כי יש שיעורים אירובים שמדריכים סמים מדונה ומסבירים. עכשיו שני צעדים לצד ימין, עכשיו סיבוב, עכשיו קפיצה, עכשיו זה, והכל אומרים את זה במיקרופון. חבל, אם אני אדבר יותר מדי, אנשים לא ישמעו את המוזיקה, לא יקשיבו לקצב, למילים. הריקוד בא לו באופן כזה טבעי שנראה שהוא מרחף כשהוא רוקד, אז זה משהו שמהלך קסם כזה על אנשים. השיעור הראשון שלי בזומבה היה אצל סשה, אני זוכרת שבאתי הביתה ואמרתי, וואו. זומבה זה טרנד עולמי שתפס בכל העולם בגלל שזה כזה כיף, בגלל שזה אווירה של מסיבה, בגלל שאתה לא חייב לדעת את כל הצעדים של הריקוד, אתה חייב רק לשמוח ורק לחייך ורק ליהנות, וזה מהות הזומבה. שמי שריי, אני זומבה אוליק, ככה אני מגדירה את עצמי. זה אומר שכל יום זומבה חייב לפחות שעה ביום. מעבר לגוף ולספורט ולאדרנלין, לנפש, קודם כל. כי אמרתי לעצמי, החיים נשארו אותו דבר. כל מה שהבאתי איתו נשאר בדיוק אותו דבר גם שחזרתי. אבל ה-state of mind, ההרגשה הזאת, שהכל כאילו משוחרר והכל שכחת והכל סבבה, זה משהו שקורה כל שיעור. דרך אגב, עכשיו אני לא צריכה אחרי שיעור, עכשיו כבר בוורמאפ אני כבר מתחילה לחייך מול המראה. אני זוכר את היום הזה, שאימא שלי, זכרונה לברכה, הביאה אותי לריקודים סלונים, ואני כילד בן 6 ישר התחלתי לרקוד, ומהיום הזה לא הפסקתי, בוא נגיד ככה, לרקוד. עכשיו אני 26, זה אומר לפני 20 שנה. עליתי לארץ ב-2001 בתוכנית נעלה, שזה נוער עולה לפני ההורים, בגיל 15. מאז נפרדתי מהבת זוג שלי לריקודים. להגיד שלום שאני עוזב לפרטנרית שלי ברוסיה, זה היה מאוד קשה. אחד מהדברים קשים שלי, אבל לא הייתה ברירה. מאוד רציתי להמשיך לרקוד, ולא היה דווקא את הריקודים הסלונים, אבל מאוד חסר היה לריקודים. אני נכנסתי לתחום החדש, לריקודי העמים. השתחררתי מהצבא, עשיתי כמה קורסים, למדתי. הייתי מנהל אמנותי של הקה הזאת, איפה שפעם רקדתי בבית ספר. 3 שנים הייתי מנהל אמנותי של הקה את חוות הנוער הציוני. ואז זה קרה שאני הייתי מסיים כיתה י"א, והייתה לי מחלה קשה מאוד, ורצו להביא אותה לארץ, בגלל שהרפואה בארץ הרבה יותר טובה, אבל לא הספיק. אבל אמא הספיקה לי לתת דברים שאני עד עכשיו, כל יום אני חושב עליה, ובזמן שאני גם רוקד, אני תמיד זוכר את היום הזה, שהיא בעצם היא זאת שנתנה לי את כל מה שעכשיו יש לי, כן? אבל אף פעם לא חשבתי שזה מקצוע הראשי שלי. עבודה כזאת נוספת, כן? עבודה בכיף, שאחרי שאני אחזור אחרי כמה שעות בעבודה במשרד, לא יודע איפה שעבוד, אחר כך יהיה לך משהו שאתה אוהב. אבל בארץ זה... מאז שהתחלתי לעבוד במקום אחד, זה התפתח, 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 ועכשיו אני מהבוקר עד הלילה רק בריקודים. לריקוד הקוויקסטפ.
קבלו בבקשה את אנסטסיה ניקולצ'ה ואלכסנדר לגרנסקי. והשתתפתי שם עם הפרטנרית שהיא פעמה הייתה גם תלמידה שלי באותה להקה ברחבת הנוער. זו הייתה תקופה נהדרת, יותר מחצי שנה, בסופו בתוכנית הגענו עד השלב האחרון. עד הגמר, בגמר לקחנו מקום שני, לשלוש זוגות. הוא היה ברוקדים עם כוכבים הרוסי וזכר מקום שני, לדעתי רק עניין של פוליטיקה, ברור שהיה מגיע לו מקום ראשון, ברור. יש לי שאתם מבושלים כמעט כמו חמים של שבת, אבל זה לא סליט, וואו, איזה ג'אי. מאו הגדלים טובים, אבל יש לי בעיה בחיבור כרגע. היה חסר לי מטוטלת במותניים. זה מה שגם הפריע לי קצת בריקודים הסלונים. תמיד לימדו אותי, כל דבר קטן היו מסבירים לי איך לעשות אותו נכון ומה אני צריך לבדוק, כאילו הכל היה צד צד. לא יכלתי לעשות משהו משלי, איך אני מרגיש את זה, איך אני רוצה שזה יראה, כן? הכל, איך שמורה אמר, ככה הייתי צריך לעשות את זה. ובזומבה, כל שיר, כל ריקוד, כל שיעור הוא שונה מה... אין אותו דבר פה, אני מתכן. אני חושבת שהפשטות הזאת בלאהוב את הריקוד ולעשות את זה כיפי ונעימי ולכל אחד, באמת מגיל 4 עד 88 וליהנות מזה ולא לחשוב על איך שאתה זז, זה משהו שהוא משדר בכיף, כאילו בגדול. אני הכי נהנה שיש שיעורים בלי מראות. ככה אנשים לא שמים לב איך ממש יוצא להם את התנועה. פתאום אני רואה חיוך על הפנים, פתאום הם לא מרוכזים עכשיו איך אני עשיתי, איך יצא לי. אז זה ממש לא מפריע לי שאנשים שמגיעים והם לא מקצועיים, ואני מאוד אוהב את זה. ואני רואה איך הם מתקדמים ואיך הם נהנים, וזה הכי חשוב. אמא לא הייתה מורה לריקוד, הייתה מורה לבית ספר, לילדים קטנים. עוד אז ברוסיה כבר התחלתי ללמד בכיתות שלה, איפה שהיא לימדה, כיתות א' ב', והייתי כאילו כמה שנים יותר גדול מהם, וכבר התחלתי ללמד אותם ריקודים, ועשינו גם תחרויות בבית ספר שלה, ומאז כבר אני התחלתי ללמד והרגשתי שזה באמת משהו שאני אוהב ורוצה להמשיך. כל יום שישי אני יודעת שהוא עובד בבית ספר חינוך מיוחד, ואצל ילדים זה בא טבעי. הם קולטים את מי שאתה והם נכנסים לזה. והאישיות של סשה, התמימות הזאת והטוב לב הזה והישירות הזאת, אז הם קולטים אותו ככה ומתחברים מאוד. אני גם יש לי ניסיון בעבודה בבית ספר רגיל עם ילדים רגילים, וגם בחינוך מיוחד עם ילדים מיוחדים, וזה פשוט שונה, אני כל כך אוהב, אני מחכה לכל מפגש איתם, וזה פשוט חוויה בשבילי, כן. בבוקר לא האמנתי שיש אנשים שירצו לרקוד. אני מגיע לשיעורים ויש פשוט שיעורים מפוצצים באנשים, כיתות מלאות, וצריך גם להירשם לשיעורים. אני חושבת שהוא בעצמו עוד לא יודע כמה יש לו את זה. אני לא יכול לעקוב עד כמה זה מהר מתמלא, אבל סיפרו לי שזה כן, צריך לקום בבוקר מוקדם בשביל להירשם. דוקטור לגרנסקי יושב פה, מקבל מכל הקופות, בלי רשימת המתנה, בלי מחויבות, ומרפא הכל. אני בטוחה, זה פטנט כזה רפואי. אם את באה חולה, את יוצאת בריאה. מוכח. אם
אם מדריך אוהב את זה, אם זה בא מבפנים, אז גם אנשים שמסביב גם ייהנו.